שעוסק גם בהדרכות זוגיות של אנשים חילונים לפני חתונה, אנשים לא דתיים, וכל הנושא של טהרת המשפחה וכו', כן? כשבדרך כלל אליה מגיע הקצה שמתלבט אם בכלל להתחתן כדת משה וישראל, ואם כן אז לא רוצים לטבול, זה בעצם מה שהרבנות או צוהר שולחים אליה. עד היום הדריכה קרוב ל4,000 זוגות, ובאופן אישי, חוץ ממה שכל המרכז עשה מסביב, ועושה בתחום הזה דברים מטורפים, אין לי בכלל שום הסבר ושום יכולת איך היא עושה את זה, אבל באמת זה המתנה שלה. ואני עוסק בתחומים שנקראים חינוך וקהילה. אוקיי, אז בואו ניגש ככה לעניין. התפקיד האחרון שעשיתי, עד הקיץ ניהלתי תיכון ממלכתי, אנתרופוסופי, חטיבה עליונה בכפר הירוק, חילוני, מה שנקרא. אז זה היה, ולפני זה הרבה שנים בכלל במערכת הממלכתית, מחנך, רכז חברתי, מדריך חברתי. היום אני עובד בארגון מנהיגים, זה ארגון מנהלי בתי הספר בישראל, ומשמש כמנטור למנהלים בעיריית הרצליה, זה מתחיל השבוע בעזרת השם. עוד פעם, בממלכתי, לעזור להם להפוך את בתי הספר ליותר ערכיים, יותר חברתיים, יותר... אוקיי. אז זה העבודה שלי השנה, אז בואו נתחיל מההתחלה. אני נולדתי בתל אביב, בשכונה שנקראת רמת אביב. רמת אביב זה השכונה הצפונית והצפונית של תל אביב. יש לה כמה הייתי אומר, מאפיינים מאוד, קודם כל שכונה גדולה. זה כמה תתי שכונות, א', ב', ג', ל', זה כל מיני מספרים. בסוף גרים ברמת אביב סדר גודל של 80,000 איש. אז זה קודם כל שכונה די גדולה. חוץ מזה שהיא גדולה, היא ברמה סוציו-אקונומית גבוהה, מה שנקרא תחונים חבל על הזמן. וחוץ מזה אפשר להגיד שמרוכזים בה האנשים שיושבים על הצמתים של המדינה. לא רק שם, אבל הרבה. באיזה תחומים האנשים יושבים על הצמתים של המדינה, אז אתם כבר יודעים לבד, זה לא רק פוליטיקה, לא רק יאיר לפיד גר ברמת אביב ג', אלא באמת, או רבין היה גר ופרס וזה, אלא באמת הרבה אנשים והרבה תחומים אחרים שמשיקים לזה, כמו מערכת המשפט והאקדמיה והתקשורת והתרבות והספרות והבידור, זאת אומרת, וכמובן ההון, כי אם דירה... עם בית פרטי קטן חמוד עולה ברמת 20 מיליון שקל, אז אתם מבינים, 25, 30, תלוי מה זה, אז אתם מבינים שאנשים שסוגרים את החודש וכרגע לא צריכים לכם הוראת קבע, גרים בעיקר זה. עכשיו, זה לא רע, כמובן יש כאלה שכמו הסבים והסבתות שלי, זיכרונם לברכה, היו ניצולי שואה, מה שנקרא נדפקו בהגרלה, לא קיבלו חולון, קיבלו רמת אביב, בזמנו הם בחרו, אנחנו לא מתלוננים, אבל אז יש כאלה כמונו, כן? אבל בגדול, רוב האנשים זו אוכלוסייה אחרת, והיא גם אפשר לראות פוליטית שהיא באמת היא בסך הכל על המפה, אני מדבר לפי נתוני ההצבעה, מצביעה מאוד מאוד שמאלה, ויש לה עוד מאפיין אחד, ואנחנו תכף נגיע אליו. אז אני נולדתי ברמת אביב, כבר ההורים שלי נולדו, ואני נולדתי, וכשהגעתי לכיתה י"א, היה לי שיחה עם אבא שלי, זיכרונו לברכה. אמר לי, בית דתי, בני עקיבא, רגיל נקרא לזה, אמר לי, איפה ערן אתה רוצה לגור שתהיה גדול? אמרתי לו, תשמע. אולי רק השאלה, גם בבני עקיבא, זה אנשים שהם כאלה או לא, בני עקיבא דתי של עיר כזה, רגיל, לא, כמו גבעת שמואל נגיד, פלוס מינוס של היום. לא תורני ולא הכי, משהו באמצע כזה, כן? הסניף בסך הכל היה סניף, היה בו איזו תנועה כזאת, שלא יודע להסביר אותה, אבל מאוד מאוד... גם תנועה דוסית חזקה וגם תנועה לכיוון ההתיישבות חזקה. אוקיי? זאת אומרת, ממש מתחתה, ירון פישר, מקמי ברוכין, אליהו סטולוביץ', הרב אליהו סטולוביץ', כאילו יש הרבה מאוד כזה, תנועה כזאת, אבל זה לא ההורים. ההורים צייטלין, רגיל, משהו כזה הפרופיל. בכל אופן, כשהגעתי לכיתה י"א, היה לי שיחה עם אבא שלי, זיכרון לברכה, אמר לי, תגיד לי, איפה אתה רוצה לגור שתהיה גדול? אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע איפה אני אגור, אני יודע איפה אני לא אגור. פה, אני בחיים לא אגור. ואז אבא שלי נורא התבאס, אמר לי, כן, למה לא תגור? אמרתי לו, תשמע, זה מקום הזוי. אמר לי, הזוי, מה הזוי ברמת אביב? אמרתי, תשמע, אולי אתה לא מעודכן, אז אני אסביר לך. נגיד, אני הולך לבני עקיבא בשבת, עם החולצה הלבנה שלי והציציות. עכשיו, אני נראה פה כמו חייזר. כולם פה נוסעים לים, חוזרים מהים, בכללי בו, כולם נראים פה בים. אני לא הולך לגור בים. אז אבא שלי נורא התבאס, אמר לי, תקשיב, אבל זה חשוב. אמרתי לו, חשוב,
חשוב להיות צפונים, בהם וליד הבית, אבא שיח חשוב. לא, אני לא אומר, יש דברים חשובים בעולם. סדרות, חברון, זה לא חשוב, ואני בחיים להגור פה, זו הייתה החלטה סופית. סיימתי כיתה י"ב, הלכתי ללמוד בישיבה שנקראת שווה חברון, בחברון סיטי. למדתי שם כמה שנים טובות. זה חושב המשפט לרב לייכר, הוא אמר לנו שצריך, כשאתה בא לישיבה, 10 שנים ראשונות לבדוק אם אתה מתאים או לא. בדקתי 10 שנים, הגעתי למסקנה שאני לא מתאים, אבל אמרתי, אוקיי, בוא ניתן את האפשרות, האופציה, מה שנקרא. נתתי צ'אנס, כשהכרתי את אשתי, הייתי כבר לפני גיוס, הייתי שיעורי, אז תכננו לגור בחברון, לא היה מקום לגור בחברון, עזברנו לגור בעלי תוך כדי הצבא, וככה למדתי בעצם בבית מדרש אצל הרב יוסי רודריגז, עוד שהוא היה שם, ואז בעצם התקשרו אליי, אחרי השנה הזאת בכולל, ואמרו לי, תקשיב, התפנה מקום לגור בעיר דוד. עיר דוד הייתה ממש בחיתולים שלה, שהיה ככה, הייתי משפחה 14, אולי בעיר דוד, ממש בהתחלה. גרנו בצופה, ואחרי זה באדרת, ואני זוכר שהגענו לצופה, אני לא בא לבאס אתכם, את כל מישהו לא, אין פה אף אחד שגר בעיר דוד, נכון, העיר העתיקה, מעלה הזיתים, סליחה, אוקיי, איפה? עיר דוד ממש? אוקיי, מעולה. אז אני זוכר, אז אתה תבין אותי, אני זוכר את עצמי פותח את החלון בבוקר, בלילה הראשון, ורואה את החומות של הר הבית, אמרתי, מודה אני לפניך. והרגשתי שהשם יתברך נכנס לי לתוך החדר. וזה לא עזב אותנו במשך 11 שנה, תראו, בסוף, קשה להסביר בכלל דברים של קדושה, כן? אבל אם הייתי יכול לבוא לשיחה, אז במקום אתכם פה, את הסבא רבא שלך, או את הסבתא רבא, כשהייתה בגיל שלכם, או צעירה, מה החלום שלך? אמרת, הלוואי, יום אחד אני אגיע לכותל, נכון, אני אעשה תפילה. מי שגר בעיר דוד, הוא לא מגיע לכותל המערבי לעשות תפילה, אתה פשוט חי בתוך הכותל המערבי. וזה קשה להסביר מה זה הדבר הזה, כשהייתי יורד כל בוקר ב-6 למעיין, לטבול. אז אתם יודעים, יש את הנקודת קדושה של העולם, נכון? איפה נקודת הקדושה? איפה העולם מושתת? אבן השתייה. אבל בספרים הקדושים כתוב שיש גם נקודת טהרה לעולם. כתוב שמעיין השילוח זה נקודת הטהרה, וכל המעיינות, כל הבורות, כל המקוואות, כל המים, כל הים של העולם, כל נקודת טהרה זה הכל ממעיין השילוח מגיע. והכל נובע משם. אז אתה יודע, אתה יורד בבוקר למעיין, 6 בבוקר. אתה אומר לעצמך, בואנה, דוד המלך ירד פה, שמואל הנביא, זה לא נתפס בכלל שאני נכנס למים, אתה יודעת שהיא לא בא לך לצאת מהמים בכלל. ואני אומר זה כי באמת, אני זוכר שאנשים אמרו לי, תגיד לי, מה הדבר הבא? אמרתי להם, הדבר הבא זה הר הזיתים, אחי, אין פה לאן להתקדם. זהו, הגעת לטופ, אתה יודע, אתה כבר בפסגה. וגרנו באמת, אני באמת חושב שזה, מתי הייתי חושב למה זה קרה, למה זכיתי, הייתי לוקח את הבן שלי הבכור לתלמוד תורה, אז עולה את המדרגות לרובע, ואז כזה נעמד, יש רחבה קטנה כזאת, נכון, שנפתח לך הנוף, איפה שהיה המנורה, איפה שיש לך פנייה ימינה, כזה אם אתה עולה אז הייתי נעמד כזה, ואומר לעצמי את הדבר הבא, סבא רבא שלי קראו לו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. אז הייתי אומר, וואי, מה היה נותן לקחת את הבן שלו לתלמוד תורה מול הר הבית? אבל אמר, סידר לי לפחות, אמר, תשמע, לפחות אם אני לא זכיתי, אז גרנו בעיר דוד 11 שנה, וקיבלנו שם באמת כמה מתנות מדהימות, והמתנה הכי גדולה בסוף אתה חולם על הילדים שלך. נכון? אתה אומר, אנחנו יצאנו ככה, אבל הילדים שלנו בעזרת השם, שמישהו יצא נטוע באהבת השם, באהבת הארץ, שלא יצאו כמונו, כן? אנחנו חצי קלאץ', משתדלים לעשות תשובה, אבל אז ובאמת לא היה לי תכנון לעזוב מעולם את עיר דוד, סיימתי תנועות דוד עוד כמה שנים, הייתי רם בחורב, ואז ביקשו ממני לעשות תפקיד שנקרא ראש מחלקת הדרכה הארצית של בני עקיבא. ובאותם שנים מתחיל תהליך, אז קודם כל זה דבר מרתק שלעצמו, ואתם באמת בתור אנשים שעובדים במכינות שונות ומגוונות, זוכים באמת בזעיר אנפין להרגיש את המנעד האדיר הזה של הדבר הזה שנקרא ציונות דתית. זה כלומר ציונות דתית. אז ציונות דתית זה גם הר המור וגם שכונה ד' בבאר שבע יכול להיות ציונות דתית, או מרום גליל, או קריית משה, זה גם ירושלים וגם רחובות, כן? לא אותו דבר בדיוק. זאת אומרת, יש לך באמת הזדמנות להכיר מהקיבוץ הדתי, באמת מאוד מאוד מעניין להיות בתפקיד ארצי בבני עקיבא. ובאותם שנים 2014 ראש הממשלה מחליט על התנתקות, נכון? עוד שנה מפנים את כל יישובי גוש קטיף,
2004, סליחה. ואני פונה למזכ"ל, אומר לו, תקשיב, יש לנו סך הכל קרוב ל-300 סניפים, וכל קומונרית ראש מטה, כל צוות הדרכה יהיו פעילים. בוא, יש לנו נעשה ברמה ארצית, וגם הייתי לימוד מאבקים, כי ניהלתי את המאבק בתל אביב של הגולן פעמיים, גם ב-96 וגם ב-96. סך הכל, היה לי מאוד מאוד ברור שזה לא יקרה, כן? לא בקטע רוחני פנימי עליון, אלא בקטע פשוט פרקטי של ניסיון, של הבנה איך הדמוקרטיה הישראלית אמורה לעבוד פחות או יותר. אבל כמו שאתם יודעים, זה לא עזר לי שלא ישנתי באותה שנה, ובסוף השנה עשינו עבודה מטורפת, באמת, אבל בשנת, כן, מתחילים לפנות את גוש קטיף לפני 20 שנה, וחשבתי לנסוע לנווה דקלים, ביום של הפינוי לנווה דקלים, לפגוש את הצוות הדרכה, ובסוף החלטתי שאני נוסע לעזריאלי. נכנסתי לעזריאלי. היה לי איזה דחף להבין מה אנשים בתל אביב חושבים על ההתנתקות. נכנס לעזריאלי, אתם יודעים, בעזריאלי יש כזה אוכל מהיר בצורת חצי עיגול. יש לך פיצות, כל מיני כאלה. נכון, אבל אני הייתי כבר מאוד מאוד מנותק מתל אביב. מאוד מנותק. מהרגע שאגב הגעתי לשבי חברון, אז צמצמתי את ההגעה שלי לתל אביב לפעם בחודש, כי הרב לכי אמר שישיבה זה כמו מקווה ולא צריך להגיע הביתה יותר מדי. שבת בחודש הייתי מגיע, בין הזמן אם הייתי נוחת, בום, נוסע לגולן, או זה לא הייתי, באמת לא היה לי טיפת תל אביב. ממש, הייתי עם דרכון מגיע. להורד משער הגיא עם דרכון. כמובן, עיר דוד, כל החגים, מעולם לא נצאתי, כן, עיר דוד, 11 שנה לא הייתי חג אחד לא בבית. אמרתי, בוא, אני משוגע פה, אז שהגעתי לחלום, ברגל אני ארד מירושלים, אז זה אולי הייתי קצת קיצוני, כן, אבל אני מבחינתי תל אביב, חוץ מלבוא להגיד שלום להורים שלי, מחקתי מהלקסיקון. נכנסתי לעזריאלי, פעם ראשונה בחיים שנכנסתי לעזריאלי. פעם ראשונה בחיים. נכנסתי לעזריאלי, כשהייתי נער היה רק דיזנגוף סנטר וזה עוד לא... ואני מסתובב, ולאט לאט אני מרגיש שהאדם יורד לי מהראש, כי היה במסכים היה את הגירוש. החיילים שלנו נכנסים, מפנים את הבתים, נשים בוכות, ילדים בוכים, זה מטורף, טרקטורים שלנו עושים את הבתים שלנו. ותוך כדי כולי העיניים שלי אדומות וזה, קולט שכל האנשים מסביבי, ככה זה היה נראה, לא יודע אם כולם באמת, אבל זה היה נראה לי שהם רק אוכלים ושותים ועושים שופינג וצוחקים, וכי בעצם אף אחד לא באירוע, כן? יש איזה אירוע בעולם מקביל, באנטארקטיקה פינו כמה אסקימואים. ואז התיישבתי ליד איזה שתי בחורות, אמרתי להם, אני מוציא לי מישהו את התיאבון, בערך בנות 19, אמרתי להם, מה אתם חושבות על הגירוש? אז אמרו לי על ההתנתקות, אמרו לי, תשמע, צריך לתת צ'אנס לשלום. אמרתי להם, מי עשינו שלום? לא, אתה לא מבין, אנחנו צריכים לצאת מהם, כי אנחנו גרים בתוכם, ואז זה מה שגורם להם לשנוא אותנו, וזה, הסבירו לי את כל התיאוריה. אמרתי להם, תראו, אתם קולטות שהבאנו את ארץ ישראל עכשיו למחבלים, ומחר בבוקר רואים טילים על שדרות, למה להיות כזה קיצוני? תמיד רואים שחורות, תכף תגיד גם שירו על אשקלון. אמרתי, כן, גם על אשקלון, אבל לא יכולתי להוכיח, כי עוד לא קרה כלום. ובאמת אחרי איזה כמה דקות ראיתי שזה לא הולך לשום מקום, אז אמרתי, אז יש לי שאלה אחרת. מי זאת רחל אימנו? אז הן מסתכלות עליי, אני חושב שאנחנו מפגרות, נכון? חילוניות, אנחנו לא יודעות מי זו רחל אימנו, בתנ"ך. אמרתי, לא, סליחה, אני מתנצל, זה לא שהתכוונתי, השאלה היא, מה אתם מרגישות כלפי רחל אימנו? אז אמרות לי, מה זאת אומרת? מה עובר לכם בלב כשאתן שומעות את צמד המילים רחל אימנו? אז הן אומרות לי, תשמע, לא נשקר, האמת שכלום, כאילו, אתה יודע, מתה מזמן. סתם דמות מעבר. ואז הסתכלתי עליהם, אבל ממש כזה לתוך עיניים, אתם קולטות המצב שלכם, נכון? אז הם אמרו לי, מה? אמרתי, אתן יתומות, אין לכם אמא. ואין לכם אבא, כי רחל אימנו מתה מזמן. גם אברהם אבינו מת לדעתי די מזמן. ולכם לא פתחו את התיקימות, זה באסה. אז אין לכם מושג מאיפה הגעתם. לא, אני רוצה שתסבירו לי בבקשה, למה את אוכלת את הפיצה שלך פה ולא במנהטן? תני לי הסבר בבקשה. לא, אני רוצה להבין, עזבו את גוש קטיף, תל אביב. איך את קשורה לתל אביב? מה את עושה פה? ואז הם כזה התבאסו, שמו את הפיצות בצד, אבל לא הפסקתי לחפור. לא, אני רוצה שתסבירו לי בבקשה, למה את קשורה? חוץ מלפיצות, למה את קשורה? איך את, רחל אימנו זה לידך, תסבירו למה אתן קשורות. ואז הם כזה היו בשוק, אמרו, אני אסביר לך למה את קשורה. הסבתא רבא שלך בכתה,
ביום פטירת רחל אמנו, בגלל זה את ואני פה. אבל בשבילך זה סתם מישהי שמתה בזמן, אז על מה אני מדבר איתך בכלל? אתן לא קשורות לכלום. ואחרי זה כמה דקות של שיחה, נפרדנו, לא כידידים, אבל באמת יצאתי עם איזו הרגשה טובה שעשיתי מעשה טוב אחד היום, והוצאתי למישהו את התיאבון. ותוך כדי שאני מתחיל לעוף על עצמי בדרך לירושלים, אז בא לי איזה קול שאומר, אתה יודע מה, אתה כזה חכם, אם אתה כזה חכם, למה לא הסברת להם אולי פשוט מי זאת רחל אמנו? זה לא מעניין אותם. אתה ניסית בכלל להסביר להם? רק פיצות. אתה ניסית בכלל לדבר איתם? באיזשהו שלב הרגשתי שאני מדבר עם עצמי יותר מדי. גם לכם כדאי אגב לעצור את השיחות האלה, לפעמים שווה לעצור את זה. וכשהגעתי לירושלים, ירדתי לכותל. הייתה לי תפילת מנחה באמת הכי בוכייה שהייתה לי בחיים. בכיתי את נשמתי. אמרתי, תשמע הקדוש, ברוך הוא, אין לי מושג פה איך אתה מנהל את העולם הזה, אני לא יודע מה התוכניות שלך, הרסת עכשיו את כל ההתיישבות בגוש קטיף. עזוב שלכל המתיישבים האלה הרסת את החיים, אני לא מבין מה קורה פה ואיך אתה נותן את ארץ ישראל למחבלים האלה. אחרי איזה שעה, באיזשהו שלב אמרתי, תשמע, אני לא מבין מה אתה עושה פה בעולם, אבל זה לא כזה חדש, אז בסדר. אבל אני רק רוצה שתגיד לי בבקשה מה אתה רוצה ממני. תגיד לי מה אתה רוצה ממני. אני מוכן לעשות מה שאתה רוצה. ואז התחלתי לקבל תשובה, ירדתי הביתה, דפקתי בדלת, אמרתי לי, אשתי, ענתי, תקשיבי, אנחנו עוברים לתל אביב. אשתי הסתכלה עליי, אמרה לי, תקשיב, לך תשטוף כלים. הלכתי לשטוף כלים. נזכרתי בשיעורי זוגיות שלמדתי בישיבה, קודם כל לשטוף כלים. ככה אמרו לי, אוקיי, אז שלחתי לשטוף כלים, והתיישבנו לשיחה של זוג, 7 ילדים, גרנו בעיר דוד, זוג צעיר יחסית. אוקיי, מה הבעיות של משפחה לעזוב את עיר דוד, לעבור לתל אביב? אתה סליחה שאני כבר שמעת את הכל, אתה יכול להסביר את זה עוד פעם, אבל לא נורא. כן, קדימה, מה הבעיות? אבל נגיע אחרי זה לכמה חידושים. מה הבעיות? איזה בעיות? חינוך. מעולה. הבעיה הכי גדולה, חינוך ילדים. מי משוגע? לוותר על החינוך ילדים. הכל אפשר להסתדר, אבל חינוך ילדים, מעולה. איזה עוד בעיה יש? לעזוב את החלום. לעזוב את החלום. באמת זה החלום שלי. תודה רבה. יש פה בתוך כל החברים הרוחניים, בחור פרקטי, גולדן, רגליים על הקרקע. לא נקרא לו שום עבודה. אני לא, עזוב. אין בעיה, אין בעיה. כן. תסביר מה זה, אני אסביר, יש פער קל. הוא התכוון לכיסופים, כן, הבנתי. יש פער קל בין עיר דוד לרמת אביב, זה היה פער, זה עמותה, זה היה מאוד מאוד זול, 1,000 שקל עלות דיור, ורמת אביב היה 1,000% יותר, 10,000 שקל, אבל בגלל שאנחנו מורים, אתם יודעים, מורים יש להם מלא כסף גם ככה, אז לא היה לנו בעיה, נכון? לא היה נשמע אמין. אוקיי, יש בעיה כסף. הלאה, איזה עוד בעיות יש? יותר גדולות. איזה עוד בעיות יש? צניעות. מעולה. הבן שלי אגב, הבכור, הוא היה כיתה ו', הוא אמר לי, אני רוצה שנלך לרב אבינר. כי הוא לא רצה לעבור, הוא אמר, בהתחלה הוא אמר לי, תעברו אתם, אני לא בא, אחרי זה הוא אמר, רואה שזה לא הולך לו. אמרתי לו, אתה תובע אותי לדין תורה? הוא אמר לי, כן. אנחנו הולכים ברחוב הגיא, ואני שואל אותו, מה אתה הולך להגיד לרב אבינר? הוא אומר, אני לא אומר לך. טוב, מגיעים לרב אבינר, הרב אבינר חייב לענות לכל ה-SMSים של כל העולם תוך כדי, הוא עסוק באמת, הבן אדם עושה 8 דברים בו זמנית, לדעתי גם מכין את השיעור תוך כדי, ואז הבן שלי באיזשהו שלב שולף לו את השפן, אומר לו הרב, זה לא צנוע, איך אפשר לעבור לתל אביב? אז מה הוא יגיד לו, זה כן צנוע? נכון, שאלה טובה. אז הרב אבינר לו, תשמע, קודם כל אתה צודק, זה באמת בעיה גדולה, יש כמה פתרונות, אחת זה לנסוע באופניים, אתה עושה מהר, אתה לא כזה שם לב וזה, עוד יותר טוב, תתרגל, אפשר ללכת ברחוב עם ספר פתוח, וצריך לתרגל, כי אתה נכנס לפעמים בעמודים, אבל לאט לאט אתה קולט את זה, הבן שלי לא אהב את התשובות האלה, אבל בכל אופן, צניעות. הלאה, איזה בעיה יש? חברה, מעולה, בן אדם לא רוצה לגור על בודד. לא היה לי, באמת לא היה לנו משפחה אחת, חבר אחד לא היה לי בתל אביב. הלאה, מה עוד? מה עוד? עבודה. זוגיות, אז בסדר, אז זה הדיון, כאילו, אבל למה לעבור? מה? לחות, נכון, אשתי ירושלמית, באמת היה לה קשה, מה עוד? וואי, ירושלמית זה לא יותר קשה. אתה קונה את הירושלמית, לא? נכון, גם אני קונה את ירושלמית. אתה בירושלים זה יותר קשה. כן. מה עוד? איזה עוד בעיות יש? אז בואו נדבר רגע על זה.
אנחנו עוברים לתל אביב, אני אספר לכם סיפור. זה סיפור המכונן שלנו. סיפור בהמשך, עברנו לתל אביב, עברנו לגור בבניין קטן עם 14 קומות, קומה ראשונה, מהר מאוד מגיע סוכות, מה צריך לבנות? סוכה. איפה? שאלתי את האנשים בבניין, איפה בונים פה סוכה? אמרו לי, התקשרו אליך מוועד הבית. טוב, מתקשרת אישה לאשתי בערב כיפור, כבר לא נשמע טוב, אבל בסדר. מתקשרת אישה לאשתי בערב כיפור, אומרת לה, שמעתי גבירתי שאת רוצה לבנות סוכה. היא אומרת לה, כן. לא, כי יש בעיה. מה הבעיה? לא בונים פה סוכה. אשתי אומרת לה, מה זאת אומרת לא בונים? לא בונים, בניין חילוני לא בונים סוכה. אז אשתי אומרת לה, מה זה בניין חילוני? היא אומרת לה, תכירי, נעים מאוד, בניין חילוני לא בונים, לא בנו וגם לא יבנו. אז אשתי אומרת לה, מה מפריע לך סוכה? לא, אני מכירה אתכם. מה את מכירה? אתם בונים סוכה, אחרי זה פתאום יש איזה חנוכיה למטה, אחרי זה יש מזוזות על הבניין, כן, מי ישמע, בסוף תפתחו לי פה בית חב"ד. עכשיו אשתי חצי מרוקאית, נשרפו לה הפיוזים, באמת סגרה את השיחה בעצבים באיזשהו שלב, וכשאני הגעתי הייתה עצבני, אמרתי, תקשיב טוב, זה המשוגעים האלה, חברים שלך לך לדבר איתה בעצמך. אמרתי לה, טוב, אני מדבר איתה, אבל צריך גם להגיד לה משהו, נכון? צריך לחשוב מה... התחלתי לחשוב, אז בא לי רעיון, אני הולך להגיד לה דבר כזה. תראי גבירתי, אנחנו גרים בשכונה 50 שנה. הסבים והסבתות שלי, זיכרונם לברכה, הגיעו לפה אחרי השואה. ואת יודעת מה? כל שנה המשפחה שלי בונה פה סוכה. אגב, את יודעת איפה לא בנינו סוכה? באושוויץ, נכניס לאושוויץ, זה תמיד לוקח, עפתי על אושוויץ, אני עולה במעלית, מבסוט מאושוויץ, ואז הייתה לי איזו הערה, אמרתי, תגיד לי, ריבונו שלם, אתה לא יכול לרחם על יהודים, אני צריך לדבר איתה על אושוויץ, בערב יום כיפור, אתה לא יכול לעשות משהו, דופק בדלת, והיא אומרת לי, אין בעיה, בוא נרד למטה. כל הדרך למטה בלב, כן, אמרתי, תתה, אתה גדול, בונים סוכה בלי אושוויץ ואין עליך. אני מגיע למטה, היא מתחילה לעבור איתי כבישים. עברתי כבישים, נכנסתי איתי לאיזה חורשה, ואני לא מבין מה קורה, אני אומר, מה קורה? אז היא אומרת לי, תשמע, באמצע החורשה יש קרחת יער, ותעשה שם, אז זה לא מפריע לאף אחד. יאללה נותנת לי את השטחים של העירייה, אבל בגלל שהיה לי הרבה שנים גם בבני עקיבא, אז התחלתי להריץ בראש, אוקיי, אני אקח גנרטור מהמחוז, נמתח גרילנדות, עוקב מחלקת מפעלים, מים, קיצור בניתי מחנה קיץ בראש, ואז התאפסתי על עצמי, אמרתי לה, תקשיבי, גבירתי, יש עם זה ממש בעיה. אמר לי, מה הבעיה? אמרתי לה, יש לי ילדה בת 5 נגיד, היא רוצה לאכול קורנפלקס, מה היא תעשה? אז היא מסתכלת עליי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, תראה, אני אסביר לך, תראה. צריכה לקחת את הקורנפלקס, לשים אותו בתוך תרמיל, לרדת את כל המעלית, אוקיי, לעבור את כל הכבישים. צריכה משמרות זהב, זה לא כבישים, אוקיי. עברה כבישים, עכשיו היא צריכה לנווט בתוך היער, להגיע לקרחת יער הזאת, נכון? ומה היא תגלה בסוף? שכחה את החלב, נכון? ילדה בת 5, רוצה לאכול קורנפלקס, ואז היא הסתכלה עליי, הייתה בהלם. אמרה לי, מה ככה זה אצל דתיים? אמרתי לה, עכשיו באמת היא לא יכלה לשאת את זה, היא אמר לי זכותה היה ללב, היא התחילה באמת בעיניים אדומות, אמר לי, טוב תקשיב, אז בוא נבדוק ליד הבניין, אמרתי לה, רעיון מעולה, אני אחרייך. עכשיו, אני גרתי בקומה ראשונה ומתחתה היה דשא. אמרתי, אני יכול בדשא, לא, פה אי אפשר, למה אי אפשר? יש פה גז, צובר כזה, זה יכול להתפוצץ. אמרתי, טוב, לא לפוצץ את הבניין. אפשר בצד, היה רחבה מרוצפת, בוא נגיד בערך פי 3 מהחדר הזה, אולי קצת יותר. אני יכול ברחבה, היא אומרת לי, לא, פה זה לא מתאים. אמרתי לה, למה? זה מעבר לאמבולנסים. אמרתי לה, מה אמבולנסים? יש פה תחנת מד"א. לא, בחירום קורה למישהו משהו, אני מכניסה את האמבולנס. עכשיו, תוך כדי שהיא מדברת, אני קולט שיש כאלה עדניות מבטון כאלה בכניסה לרחבה. יש לי רק שאלה, איך האמבולנס עובר את זה ונכנס? היי בלי להתבלבל, אומרת, אני בחירום, מזמינה מנוף, המנוף מסית את הבטונדות האלה, ואז אמרתי לו, טוב, תקשיבי, הבאת מנוף, שיקח את הסוכה גם. פיקוח נפש דוחה סוכה. עכשיו, לא היה לה כל כך מה להגיד, אז היא מסתכלת וזה מנסה, היא אומרת לי, טוב, אתה יודע מה, בסדר, סיפור אמיתי הכי על הפרטים. על הפרטים, בלי להגזים, באמת. והיא שפויה כאילו? לא, היא שפויה, היא שפויה. היא אומרת לי, טוב, אתה יודע מה? אז תבנה, בסדר, אבל רק סוכה אחת. אמרתי לו, תמיד זה ככה משפחה. סוכה אחת, אבל האמת היא, לא אמרתי לה איזה... אז תקשיב. אז תקשיב את הסיפור. אז לא אמרתי לה איזה גודל, כן? אבל באמת הבאנו סוכה מירושלים, מעץ, אחי, לא רואים דברים כאלה, מעץ, 8x4, בית כנסת הבאתי. אחי, אני בונה עם הבן שלי חומה ומגדל, הם היו בטוחים אחרי זה את המפיל, אתה יודע, נשאר לך זה.
וכל חצי שעה עובר לידי איזה בן, ותגיד לי, יש לך אישור מעבד? כן, יש לך אישור מעבד? כן, יש לך אישור. עכשיו, כולם התקשרו אליה, היא חטפה את הז'ננה, שמה שלט ענק במעלית, יש לו אישור מעבד, נהיה לשנינו שקט, והיה לי אחלה סיפור לסוכות, אבל שנה אחרי זה אני בא לבנות את הסוכה, מגיע שכן אחר, אומר לי, יש לך... שנה שלמה לכם כלום? לא, אני אומר, אותה שנה... לא, בלי חנוכיה, עשינו שנה שקטה, בלי כלום. שנה אחרי זה אני בונה את הסוכה, מגיע שכן אחר עם כלב, הוא אומר לי, יש לך אישור מעבד? אמרתי לו, כן, הוא אומר, הוועד מתחלף פה כל שנה. אני בוועד החדש ואתה מפרק את הסוכה. אוקיי, מה מפריע לך סוכה? ואז הוא מסתכל, הוא אמר לי, אתה חבדניק, מיסיונר, באת להחזיר אותי בתשובה, מפרק את הסוכה. אמרתי לו, תשמע, לא שיש לי משהו נגד, אבל נגיד אני לא חבדניק. הוא אמר לי, אתה כן חבדניק. התפתח ויכוח דבילי, במשך שעה בן אדם אומר שאני חבדניק ואני אומר שאני לא. עכשיו אין לי איך להוכיח לו, אמרתי לו, יש לי, אני עושה מילואים. הוא אמר לי, גם חבדניקים עושים, לא יוצא מהבן אדם, אין לי תעודת לא חבדניק, כאילו מה לי? אחרי זה שעה, אני אומר, טוב, אתה יודע מה, בוא נדבר עם האמי שנה שעברה, כי איתה כבר שעברתי דיסטנס וזה, מתקשרים אליה, שמים על ספיקר, ואז היא אומרת לו, עזוב אותך, שחרר, שכן נחמד. כל משפט שהיא אומרת, הוא אומר, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. עכשיו, באיזשהו שלב התחיל להתעצבן עליו, לצעוק עליו בטלפון, ואז הוא אומר לי, אתה יודע מה? בסדר, אבל שבוע. אז אמרתי לו, טוב, בוא נתפשר על שבוע. עכשיו, זה נשמע לך, זה הבדיחה, זה אשכרה ככה. הוא אמר לי שבוע. אני, אתה יודע, יהודי טוב מתפשר, סבבה, אבל אני רוצה לשאול אתכם באמת מה מפריע לאנשים סוכה. מה כואב להם? ועכשיו זו שאלה נורא חשובה, בעיניי. למה היא חשובה? שנייה. כי אני חושב שזה נורא נורא חשוב להבין רגע מה עובר לאנשים בראש. זה מאוד חשוב. ואני גם מצטער היום על השיחה שלי עם הבנות האלה, במות שאני כבר לא יודע מי הן, כן? בטח הם כבר לא יודע, בדיור מוגן כמוני, אבל אוקיי. מה מפריע לאנשים סוכה? שאלה, תנסו לחשוב על זה רגע לעומק. מה אכפת להם? מה כואב להם הלב? הבנתם את השאלה? כן, הם בונים זהות חדשה, שהם באו לארץ, ואתה... חלק מהזהות שלהם זה לא דת, ואנחנו פה משהו חדש, ואתה הורס את זה, וגם מנסה, הם רואים לך דמות מאיימת, שכל הזהות הישנה חיה. והם לא יצטרכו לדרוך עליה ולקבור אותה בעבר, וגם היא מאיימת. אוקיי, אז אתה אומר שכאילו יש כאן בעצם, כמובן זה מכסה משהו הרבה יותר גדול. זה לא כאילו, הסוכה מפריע, לא מפריע, זה לא משהו סכסוך שכנים, כן? לא יודע, ישנת לו ליד המרפסת. זה קשור באמת לאיזשהו תפיסות וחלומות, אולי לפי מה שאתה אומר, חלמנו על ארץ ישראל אחרת, ליברלית, חילונית, חופשייה, ואתה מייצג את מה שבא לרסק את הדבר הזה, בצורה זדונית, אוקיי, כזאת או אחרת. פועל ברשות הרבים. כן. וגם אני פועל ברשות הרבים, זאת אומרת, זה בבית שלך, אז בסדר, אבל רשות הרבים זה הקודש קודשים שלנו, שבזה, אוקיי. כן, ומה הבעיה בעצם, מה יקרה אם אני אעשה סוכה ברשות הרבים? מה הם מפחדים שמה יקרה? מעולה. אז הם מפחדים על הילדים. כמו שאנחנו מפחדים על הילדים. אדם מפחד על ילדיו. מה, אני לא אראה סוכה ויפול ממנה. אבל הילד שלי יתחיל לשאול שאלות, ויתחיל זה... נכון? כמו שאתה לא רוצה שילד שלך ישאל שאלות יותר מדי כשהוא קטן, על דברים שאתה לא רוצה שהוא יראה ויחשף. אז גם הוא לא רוצה. מעולה. הלאה. אפשר להתחיל להבין אותם. מה עוד? מה מפריע להם ברשות הרבים? אפשר לשאול, למה אתה עברת לתל אביב? כן, לא עניתי על זה, בסדר, תכף אני אחזור לזה. מה עוד? מפריע להם? מה מפריע להם ברשות הרבים? שמה הם מפחדים? כן, שככה זה מתחיל ואיפה זה נגמר. זאת אומרת, אוקיי, סוכה סבבה, אבל בעצם זה מדרון חלקלק. נכון? סוכה, פתאום עוד כמה דתיים באים, וואלה, מעלית שבת, או אכפת לך רק בשעות שאני זה, אחרי זה יש כבר הרבה דתיים, סוגרים את הרחוב, אחרי זה בת ישראל אל תעברי בשכונתנו בלבוש לא צנוע, ואוקיי, אנחנו יודעים לאיפה זה נגמר. בסדר, אז בעצם בוא נעצור את זה כשזה קטן. אז זה חלק מהפחדים, זה פחדים על מה שיקרה, כן, מה שלא, מה שעכשיו, אלא, אוקיי. יש להם גם משהו אמיתי, שהנשמה שלהם הרי זועקת. ל? פוגשת אמת, אין אמת. אוקיי, אז זה עוד דבר. אתה אומר,
זה מהדהד לו איזה משהו, שהוא רוצה לברוח ממנו. כן, כן, זה לא משהו כמובן רציונלי, אלא נשמתי יותר, אתה אומר, משהו שאני מנסה לחסות אותו, אתה בא, פותח לי אותו, אוקיי. כן. אוקיי. כן. אוקיי, אז אתה אומר, זה בעצם, כמובן לא אומר את זה, אבל העומר של החיים, הוא בא ומשקף איזה משהו שהוא מאוד מאוד בוטה, ואם נלך על הנפש, כן, על הקלע, כף הקלע של הרב זצ"ל באורות, כן, אז היא נחלצת מזה ומטלטלת, ומה שניסינו לעשות הרבה רעש כדי שלא, אוקיי, לא תקשיב להמייתה הפנימית. אוקיי. מה? תיקחו לי את המדינה שאני בניתי. נכון, נכון. יש גם איזושהי הרגשת בעלות ועדנות. לפחות יש לי את הטריטוריה שלי, כי אתם מבינים שיש משהו בעיר שהוא בעצם, הוא אמור להיות ליברלי במהות שלו. כאילו, עיר, אני יכול לגור איפה שאני רוצה, הרי זה הסיפור של עיר, זה לא קיבוץ שלך. מה זה בית חילוני? כן? זה מגוחך, כאילו, זה עיר. אתה רוצה בית חילוני, לך תגור בקיבוץ חילוני. אתה לא יכול גם לגור בעיר וגם לבקש הגמוניה. נכון, לא, אבל אני אומר, בקיבוץ, נגיד, יכולים לתקן. נכון, יכולים לתקן איזושהי תקנה על ההתיישבות המשותפת שלהם, אבל זה, נכון, ועדיין, למרות שזה אוקסימרון, יש איזה הנחת עבודה שזה שלי, כן? אוקיי. אתה רואה מה, כאילו סתם רואים את זה בתקופות האחרונות, בשנים האחרונות, שהדמוגרפיה באה לידי ביטוי, ואז אתה רואה את ההתנגדות הקשה הזאת. כן, שכאילו גנבו לי את המדינה. כאילו תעשה הכל בבית שלך, אבל אל תנהל את החיים כאילו הציבוריים. כן. אוקיי. אז אני רוצה להוסיף, בסדר. אז בעצם אני אוסיף עוד משהו שלדעתי אתם לא יודעים אותו, שאני חושב שנורא חשוב לראות אותו ולהבין אותו, והוא קצת יעזור לכם להבין את הבעיה שיש לנו בחברה הישראלית. ואני מאוד מאוד, וזה בעצם בסוף מה שהניע אותנו לעבור. כשאנחנו באנו לרמת אביב, הדבר הראשון שהיינו צריכים לבדוק זה, מה אמרנו, מה הדבר הכי חשוב? חינוך ילדים. בכל רמת אביב, 80,000 איש, לא היה פעוטון דתי אחד, גם לא היה גן דתי, אין גן ילדים. אבל היה בית ספר דתי. נכנסתי לבית ספר, שאני למדתי בו אלומות, בכיתה א' למדו 14 ילדים, המנהלת אמרה לי, אל תבנה על הבית ספר, עומדים לסגור את הבית ספר. אלומות. אמרתי לה, למה שיסגרו את הבית ספר? היא אמרה לי, אין צריך 50 ילדים בשכבה בתל אביב בשביל שיחזיק בית ספר. אז אמרתי לה, אבל איך יש לך 14? רק שתבינו, ברמת אביב יש 10 בתי ספר חילוניים, ממלכתיים, יסודיים, כל בית ספר יש 100 ילדים באלף, פלוס מינוס. אז בעצם יש לה... היום? כן, היום, תשפ"ה, תיכנס 10 בתי ספר ממלכתיים, יכול להגיד לך את כל השמות שלהם, באחד מהם אחרי זה חינכתי, והדרכתי כמעט בכולם, אז אוקיי. אמרה לי, תשמע, יש לך 2 טעויות. אמרת, מה הטעויות? דבר ראשון, הם לא מרמת אביב, הילדים. אז מאיפה הם הגיעו? הם הגיעו מכל צפון עבר הירקון. צפון עבר הירקון זה לא אומר לכם הרבה, אבל מעבר לירקון גרים גם ממזרח לאיילון, עוד מלא שכונות, נאות אפק הצהלה, רמת החייל, שיכון דן, הדר יוסף, תל ברוך, כל השכונות האלה ביחד, מעוז אביב וכו', יחד עם כל שכונות רמת אביב, נופי ים היום, זה בערך קרוב ל-200,000 איש. יש שם 20 בתי ספר ממלכתיים יסודיים ואחד דתי. אמרתי לו, כמה הטעות השנייה? אמר לי שמתוך 14 יש ילד אחד שאבא שלו הולך עם כיפה. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שרמת אביב זה שטח סטרילי. כי אם מתוך 2,000 ילדים יש אחד שהולך עם כיפה, זה אומר שזה חצי אלפיון, כן? זה פרומיל, כאילו חצי פרומיל. זה כמות הדתיים, הצעירים לפחות, אולי יש קצת בזקנים טיפה יותר, שגרים ברמת אביב. בני עקיבא, כשאני הגעתי, היו 10 חניכים בבני עקיבא, היחיד בכל צפון עבר היה 10 חניכים, שבעצם ספרו את המדריכים ואת הקומונרית בשבת ארגון, אז הגיעו ל10, אוקיי? והם היו מדריכי חוץ, אז כאילו... אז השכנים צדקו. היו 2, נכון? אתה הגעת, היום המצב לא היה, עכשיו, אין בני עקיבא. בקיצור, במילים אחרות, בני עקיבא עמד להיסגר, בית ספר עומד להיסגר, הגנים כבר נסגרו, אין גנים. אתה מבין 18 שנים. עכשיו, מה הבעיה? אוקיי, אז מה זה משנה?
מה זה משנה? דתיים גרים פה, דתיים גרים שם. זה באמת לכאורה לא כזה משנה. אבל מה זה משנה? זה משנה כי בעצם זה אומר שמאיפה אנשים ברמת אביב מכירים אותך ואותי? בכללי. דרך התקשורת. אני נכנסתי באיזשהו שלב לחנך בבית ספר שנקרא הר"ן. בית ספר יסודי, בלמד. גם נכנסתי לשם, מנהלת שם ביקשה ממני, ואני זוכר שאחרי, בסוף השנה השלישית, הייתה אימא שפנתה אליי במסיבת סיום של הבת שלה, ואמרה לי, תשמע, לא נעים לי להזמין את עצמי, אבל פשוט לא קשר אצלנו בשום צורה, אז אולי אפשר לבוא לכם לארוחת שישי. אמרתי לה, בשמחה. אבל אם את כבר באה אלינו, שרון, יש לי שאלה אלייך, מה חשבת עליי ביום שנכנסתי לחנך את הבת שלך? עכשיו, למה שאלתי את זה? כי זה שנתיים קודם היה אספת הורים היכרות כזאת, תחשבו כמו עכשיו, והיא ישבה עם הפנים לשם בערך, כן? כזה, מקובצת כל השיחה, כאילו קרה לה אסון. היא אמרה לי, תשמע, האמת היא, ראיתי אותך, אמרתי, בטח הביאו פה את החבר של יגאל עמיר ללמד את הבת שלי. עכשיו, אמרתי, אבל למה יגאל עמיר? למה ככה? אבל לא יודעת, זה מה שעבר לה בראש. עכשיו, למה זה מה שעבר לה בראש? כי מאיפה היא מכירה אותי? ואותך? ערוץ 12. היא מכירה, עוד לא היה אפילו ערוץ 12, זה ערוץ 12, תקשורת. רק תקשורת. אין שום היכרות בלתי אמצעית. עכשיו, זה נשמע לכם זה, מה? אבל בצבא אנחנו מכירים בזה וזה. קודם כל, לא אחוז כזה גבוה משרת בקרבי, אוקיי? לא כולם קרבים. אז במודיעין, לא אחוז כזה גבוה של דתיים וכל זה. ועוד כל מיני יחידות למיניהן. וחוץ מזה, לא כולם עוברים דרך, אז לא כולם עוברים, ובנות וזה, לא כזה עוברים כולם דרך המסלול הזה שכולנו מכירים, ואחי, ממש לא. וגם אם כן הם עברו לפני איזה 30 שנה, שבוא נגיד, ושאלה אם הם עושים מילואים או לא, אז זה לא אומר שהיום הם מחזיקים את זה, כן? וזה כן, אנשים מכירים אותנו דרך עולם של סטיגמות. ויש לנו, אני אמרתי לענת, לאשתי, תקשיבי, אנחנו עומדים לפני פיצוץ, אני לא יודע מתי הוא יקרה, אנחנו לא יכולים להיות מנגד. אין לי שום תשובה על שום שאלה שאת שואלת אותי. כי בעצם השאלה שהיא שאלה אותי, היא שאלה יותר גדולה. אמרה, אוקיי, אנחנו נוותר עכשיו על חינוך ילדים, קהילה, כסף שאין לנו, נכון? על עבודה, על החברים שלנו, על כל, בקיצור, על העיר, על הקדושה של הכותל, על מה שאתה רוצה, ונעבור לתל אביב. ואז מה יקרה? תכתוב בפייסבוק, וואלה, הגעתי, יש שיעור באורות התשובה, בטח לא יהיה מקום ברחוב. מה יקרה? הבנתם? השאלה ברורה. הרי לא יקרה כלום, נכון? במקרה הטוב יקרה הסיפור עם הסוכה, שיסנאו אותנו עוד כמה אנשים, אבל חוץ מזה לא יקרה כלום. עכשיו, אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודע מה יקרה, ואין לי תוכנית עבודה, ואני לא יודע מה אנחנו צריכים לעשות. אני רק מבין שלא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מנער את המציאות, ואנחנו נשב מנגד, ונגיד, שמע, ונתפלל, ונדבר, ונגיד, וואלה, אחדות ישראל, ולא יודע מה. אני לא יכול לראות את עצמי באופן אישי, בדבר הזה בעוד 20 שנה, שהקרע הזה הולך ומעמיק והולך להיות פיצוץ, אני לא הולך להיות את עצמי בעיר דוד ואומר, וואלה, ידי לא שופכה את הדם הזה. למה דווקא לתוך גובה הרעיות? אז תשמע, נכון, היה לי איזושהי צורת חשיבה. עכשיו, לא אומר שלא היה לי כלום, היה לי איזו צורת חשיבה. צורת חשיבה שלי אמרה דבר כזה. לא חייבים להסכים עם זה, אבל... אמרתי דבר כזה. וזה תמיד, השאלה שאני תמיד שואל את עצמי בחיים בכל דבר שאני עושה. באמת, זה כמעט על בסיס יומיומי. אני תמיד שואל את עצמי, מה הנקודה הארכימדית? מה הנקודה שנפעיל מינימום מאמץ, תיצור מקסימום שינוי? אז זו שאלה שתמיד, אולי כי אני מדריך סנפלינג, עשיתי פעם, אתה יודע, אולי זה... תמיד אתה שואל את עצמך, מה הנקודה שאני צריך למשוך? עכשיו, אני גם מאמין בעוד משהו, שגם עליו לא חייבים להסכים. אני לא מאמין שאתה צריך לעשות את הדבר שאתה הכי מתחבר אליו. לא מאמין ככה. אני לא חושב שאתה צריך לעשות משהו שאתה לא מתחבר אליו בכלל. אבל אני חושב שיש הרבה דברים שאתה מתחבר אליו. אני יכולתי לעשות מלא דברים בחיים. זו עוד שיחה עם אבא שלי, זיכרונו לברכה. מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? ואני אמרתי לו שאני רוצה להיות מורה. אבא שלי היה רואה חשבון. באמת בן למשפחה ניצולי שואה, בורגנות כזאת קלאסית. היה שקט בחדר, לי זה היה נראה שעתיים. אבל כאן איזה 5 דקות אף אחד לא דיבר.
אחרי איזה 5 דקות הוא אמר לי, טוב, אבל איזה מקצוע אתה רוצה? אמרתי לו, אבא מורה. אמר לי, מורה זה לא מקצוע. תגיד מקצוע, לא יודע, עורך דין, רופא, תגיד מקצוע, מה מקצוע? טוב, אז אתה מבין, זה הבית שאני גדלתי בו, אז באמת אני חושב שאני הייתי חייב להיות מורה, לא יכולתי להיות עורך דין, יכולתי להיות רופא, היה לי ציונים טובים, יכולתי לעשות מה שאני רוצה. אני חושב שצריך להיות עוד שיקול שנקרא במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. זה עוד שיקול. היום הוא לא בשיח לצערי כמעט, מה אני מתחבר, ואיפה אני הכי זה. אני אומר גם בוא נראה איפה אנשים לא הולכים. אף אחד לא הולך לרמת אביב, וואלה זה כבר מדליק לי נורה. אם זה כזה ריק, סימן שאולי יש שם איזה החמצה. כן, אם יש הרבה אנשים שמוכנים ללכת, אז עיר דוד למשל, יצאנו 5,000 איש בתור, אתה יודע, אף אחד לא, מה זה אומר? לא צריך אותי, בוא נגיד את האמת. שנייה, 11 שנה זה הלכה אחר, הם חיכו בתור עדיין. נכון, בדיוק. כשהגענו לעיר דוד, אגב, נכון, תראה, אני תמיד, בכל מקום אתה מוצא את השליחות שלך וזה, אני לא אומר, עבדתי בבני עקיבא מאוד אינטנסיבי, היה לי המון, נגיד אשתי אמרה לי, כשעזבתי את בני עקיבא, היא אמרה לי, כאילו לפני שעזבתי ורציתי לעבור, אז היה לי איזו מחשבה כזאת, היא אמרה לי, אני לא עושה שום שליחות בתוך שליחות. אני גר בעיר דוד, נוח לי וזה. אתה רוצה לעבור לעשות איזושהי שליחות, תעזוב את התפקיד המשוגע שלך, שאתה לא רואים אותך בכלל. בבני עקיבא היה לי 3 ימים עשיתי שטח, אז חזרתי ב2 בלילה, ועשיתי 25 שבתות בשנה מחוץ לבית. כאילו בסניפים, בערים וזה. 54. אז אתה מבין שכאילו היא אמרה לי, תשמע, עזוב אותי, כשתחליט זה, אז להיות בבית, אני עוברת איתך לאיפה שאתה רוצה. אז זו שאלה מה אתה צריך לעשות, כן? אבל מה שאני חושב, זה א', מה הנקודה הארכימדית. אני חושב שאם אנחנו מצליחים להיות רלוונטיים לאנשים שיושבים על הצמתים של המדינה, וליצור שם איזשהו ממשק חיובי, הם יודעים לדברר את הדברים ולהשפיע על החברה הישראלית הרבה יותר מאשר כל קבוצת ייחוס אחרת. בסדר? זאת אומרת, אם הצלחתי לעשות שינוי בקרב, טוב זה ברור, עם אנשים שהם בעלי השפעה, אז נכון שאולי זה מאוד קשה, וזה לא טבעי אולי, וזה פחות ידידותי מאשר לגור בירוחם או בכל מקום אחר, שהוא גם חשוב. אני חס וחלילה לא אומר שזה הדבר היחיד שחשוב. אני רק אומר שזה לא יכול להיות שאין לנו שום חשיבה אסטרטגית. וזה משהו שאני חושב שקרה לנו מאז שהרב ציודה נפטר. זאת אומרת, אין אסטרטגיה. יש רק טקטיקה. מה זה אומר? זה אומר שתראו, הרב ציודה הרי תמיד שאלו אותו מה הכי חשוב. כל זה ניסו לדחוק אותו. התורה, העם או הארץ. מה הוא אמר? הכל חשוב. הכל חשוב. אז הכל חשוב. אבל איפה הוא שלח את התלמידים שלו? להתיישבות. הוא שלח אותם להתיישבות. הרב בלייכר סיפר לי איך הוא אמר לו, תפס אותו בחור צעיר שיעור ג', אומר לו, אתה הולך להיות רב של מחולה. אמר לו, מה רב? אני פה, אני זה. הוא אומר, מחולה אין מחילה. מחולה אין מחילה. אתה יודע, אתה מפחד, רק מהפחד, אתה במחולה כבר בריצה, בכלל לא מחכה לטרמפים. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי הרב ציודה הבין שלא כל העיתים שוות. נכון, הכל חשוב באמת. כן, הוא לא חושב שארץ ישראל יותר חשובה מהתורה. והוא גם עסק גם בזה וגם בזה וגם בזה. ואנחנו גם צריכים לעסוק בהכל. אבל אם אתה צריך לתת יש לך איזה שעת כושר, אז אתה לא אומר, וואלה, סליחה על ההשוואה, כן? יש לך איזה ידיעת זהב, אתה לא אומר, הכל חשוב, בוא, לא, אתה, בום, נכון? אז אתה צריך להבין רגע את הסיטואציה. אנחנו כציונות דתית, זה השטח הפקר שלנו. הפקרנו את נקודות ההכרעה של החברה הישראלית לגמרי. הפכנו אותם סטריליות מדתיים, סטריליות מיהדות. תבינו, ממעלה אליהו, שאומרים, מה, יש מלא פרויקטים בתל אביב. ממעלה אליהו, עד סוף תל אביב, כמה אנשים גרים? אתם יודעים כמה? כמה אנשים גרים בתל אביב, ברכבת מרכז, עד הקצה הצפוני של תל אביב. לא, זה כל תל אביב, בערך 300,000, משהו כזה,
אוקיי, תוסיף על זה כבר את רמת שרון על הדרך, שהיא גם כן נקייה מדתיים והרצליה וזה וזה. קח את כל הדבר הזה, מה יש לך בכל צפון עבר הרקון? אתם יודעים, וכל הצפון הישן, איזה ישיבה תיכונית, איזה אולפנה, איזה מדרשה, איזה ישיבת הסדר, איזה מכינה, איזה ישיבה גבוהה, איזה כולל, אין לך כלום. כלום ושום דבר. לציונות הדתית, חב"ד כן. וחב"ד יש לי הרבה מה לדבר עליהם, אבל זו עוד שיחה של עוד שעה וחצי, אז לא נדבר עליהם עכשיו, אבל אני אתך רק מילה אחת על חב"ד. חב"ד עושים עבודה מדהימה, אבל הם תמיד אקס-טריטוריאליים. מה זה אומר? בכל האזורים שאמרתי, אין להם דריסת רגל בגן ילדים. אתה מבין מה אני אומר? לתקוע בשופר הם לא יכולים בגן ילדים. לא במרכז הקהילתי, לא בבית כנסת השכונתי אפילו. בטח ובטח שלא בבית ספר. לא נותנים להם דריסת רגל בכלום, וגם אפשר לבדוק, אגב, כמה הם מקרבים וכמה הם מרחיקים. בסדר, זה אני לא רוצה לפתוח חזית על חב"ד. אבל בוא נגיד, הם משתדלים לעשות את שלהם לשיטתם. סבבה? מה שהם עושים. אבל שנייה, אני אגיד לך, אבל אני רוצה להגיד לך גם מה אנחנו יכולים לעשות. אני אתן לך רק דוגמה, כי זה עכשיו רק אמרתי מה לא, תכף נגיד מה כן, כן. שאלה קצת אחרת, אבל בכל בהתחלה, אבל גם כיום, אתה מרגיש שאתה מזייף את עצמך? כמה אתה מרגיש שאתה צריך, אתה מרגיש שאתה ערן יונגר? או שאתה מרגיש שאתה מתנהל קצת כאישיות אחרת כדי לגשר ולדבר פערים? שאלה טובה, אבל לא בטוח שיש לי תשובה. אבל ברור שיש רגעים שאני מרגיש שאני מזייף. אז קודם כל, תראה, זה משהו שמלווה אותי כל החיים, בכל מקום שהייתי. כן. אני יודע, אני מקווה שזה עם חוצניקים, בסדר? אני עובד הרבה עם חוצניקים. העולם שלי ושל החוצניקים, אין שום קשר בין. נכון. בוא נדבר אנגלית כאילו, כנראה יש הרבה קשרים. אבל הכוונה, זה כל הזמן משחק. להיות אבל ככה, אני נגיד, בסדר, לוקח קבוצה לשבוע, ליומיים. בסוף לגור במקום כזה. זו שאלה טובה. אני לא בטוח שיש לי תשובה, אבל אני רוצה רגע, אני לא יהיה לי זמן להגיד מה אנחנו כן אפשר לעשות, כן. רק אני מעלה עוד איזה, כאילו, אתגר, קושייה, דווקא נגיד, מה שקרה נגיד בשנים האחרונות ממש, כן. בערוץ 14, כן. לא יודע מה, כסמל כזה, כאילו נראה דווקא במובן מסוים, שכאילו אמרו, למה אנחנו צריכים להכניס בן אדם לערוץ 12? בואו נקים פשוט ערוץ, ופתאום אתה מגלה שהוא בכלל יוצר, שזה עוד נוח, כאילו אני רק אומר, שלא בטוח, שהרבה פעמים שאתה מנסה דרך באמת המעוז הזה שנקרא נכון, נכון. באיזשהו מקום אתה קצת נהיה כלי של רמת אביב, ולא מייצר משהו עצמאי כזה. כאילו זה נכון. אני לא חולק שזה חשוב להיות שם. לא, אני מקבל את זה שזה לא, א', שזה לא בהכרח מה שאני אומר, זה הדבר, השיטה היחידה. אני בטח ולא אומר שלא צריך גם וגם. לא צריך להפסיק את ההתיישבות, ולא צריך להפסיק את הגרעינים בעיירות ובשכונות. אוקיי, לא, שלא יהיה ברור פה, כן? שלא, אני לא חושב. אני חושב שזה לא הגיוני להזניח את הגזרה הזאת, היא גם גדולה במסה שלה, זה לא קטן, זה לא קטן. זאת אומרת, אני מסתכל רגע, מה הציונות הדתית השקיעה בירוחם, ומה היא השקיעה בצפון תל אביב. בירוחם, ועיני אינה צרה, אני שמח על כמובן, יש ישיבת הסדר ענקית, מאות משפחות, מעורבות בכל מערכות החינוך בעיר, מדרשה לבנות, עשרות בנות שירות לאומי, קרוב ל100 בנות שירות לאומי רק בירוחם, תקציבים כמובן שהציונות הדתית הפנתה בצורה מה שנקרא פוליטית לירוחם, כן? עשרות מיליונים לאורך השנים, מאות מיליונים, אני יודע את זה מתוך התקציבים, מה שנקרא, מה שאתם רוצים. השקענו המון. כמה אנשים גרים בירוחם? 10,000? 12,000? 15,000? אוקיי? לא. עכשיו אני מדבר איתך על אזור של 300,000 איש. אתה לא נמצא שם בכלל. אתה מבין מה אני אומר? אם היית משקיע, בול אותו דבר. לא יותר. בול. מה שתשומות ששמת בירוחם היית שם בצפון תל אביב. אני לא יודע איפה היינו היום. מה? לפי היגיון פי 30. אבל אתה השקעת אפילו לא 3%. זאת אומרת, אתה מדבר איתי, אתה יודע, כל הגרעינים וזה.
זה כלום ושום דבר. צריך לדעת. כלום ושום דבר בכמויות של תל אביב. הנקודה שאמרת. בסדר? זאת אומרת, כל מה שאתה שומע וזה וזה. וגם הכל מרוכז, אגב, ממרכז תל אביב ודרומה. הכל מרוכז למרכז תל אביב ודרומה. בכלל לא על כל הצפון, שזה אזור יותר, לא פחות, בוא נגיד, בטח יותר משפיע. וכן, מביא כנות לשיחה, מה שנקרא. אבל זה מלחיץ אותנו, כי אנחנו יודעים מה זה מדינת הלכה. ואני לא רוצה שמישהו יגיד לבת שלי מחר איך להתלבש, ויסגור לי את כל החופים המעורבים, כי זה לא לפי ההלכה הרי. אז אם אתה מדינה לפי ההלכה, מדינה לפי ההלכה, לא? ועוד ועוד, וממשיכים איתי עם הקו הזה. ואנחנו גם מבינים שבסך הכל יש שם הולכת הדמוגרפיה, בסדר, אוקיי, לגיטימי, אז יש לכם רוב, אבל הרוב הזה הוא לא סופר אותנו. כן, הוא לא סופר אותנו, הוא סוגר איתנו חשבונות אולי, אבל הוא לא סופר אותנו. ואנחנו מתים מפחד. זה השיחה כזאת. עכשיו אני אומר דבר כזה בכלל, בכללי בחיים, לא לזלזל בפחדים של אנשים. בכללי. לא משנה, מי שאומר לך אני מפחד ממשהו, לא לזלזל, לא לבטל, להקשיב, להביא נוכחות. יש לי מה להגיד, אבל לא תמיד צריך לענות תשובות, נכון? לא כל שאלה צריך תשובה. אני בכללי לא חושב שעל כל דבר אני צריך לנצח. לא צריך לנצח, יש לי סבלנות. הרי אם הייתי רוצה לנצח את האם מהסוכה, הייתי אומר לה ככה, תקשיבי לי טוב, יש לך בעיות? תפגשי אותי בבית משפט, אני בונה פה סוכה. נכון? במשפט הייתי סוגר אותה. מה היה לה להגיד? בונה סוכה, בבקשה לכי. תביא בבקשה את הפקח שיסגור לי את הסוכה, אני רוצה לראות. נכון? אז למה לא אמרתי את זה? כי אני לא באתי לרמת אביב לבנות סוכה. היה לי סוכה בעיר דוד. אני לא צריך סוכה. אני צריך סוכה? היה לי סוכה. אני באתי בשביל לדבר איתה. ואני מוכן להיות סבלני מספיק. לא ידעתי מה יהיה סוף התוצאה, לא ידעתי שבסוף יתעסקים. אני מוכן ששנה אחת לא יהיה לי. אני אלך לשם, אלך לכאן, נמצא פתרונות. בסדר? ועוד שנתיים לא יהיה לי. בשנה השלישית אני לא התווכחתי עם אף אחד בבניין, אגב. למה? כי היו לי עוד 5 משפחות שפנו אליי מהבניין, ואמרו לי שהם רוצים לבנות את הסוכה יחד איתי. אז בנינו 5 משפחות חילוניות, ואני את הסוכה, אז אף אחד לא דיבר איתנו בשנה השלישית. וזה מה שרציתי שיקרה. רציתי שאנשים יהיה להם את האופציה. היא לא בנתה איתי את הסוכה, אבל היא נהייתה חברה שלה. הבנתם? זאת אומרת, אני לא מחפש שכולם יחשבו כמוני. אבל אני רוצה לאפשר לאנשים בכלל, אני אומר, אנשים מאוד אין להם בכלל את האופציה. שיהיה להם את האופציה. מי שרוצה זהות יהודית, שיהיה לו את האופציה. אופציה, לא חזרה בתשובה. אני לא מתעסק עם חזרה בתשובה. בניגוד לישראל זהירה, שגם עליו אני חולק, מההתחלה, למרות ששנינו למדנו בשלבי חברון, אני אמרתי לו, תשמע ישראל, קודם כל, דבר שאנחנו לא בדיוק באותו אוכלוסייה עובדים, סתם ככה. אני עובד עם משפחות, אתה עובד עם צעירים שבאים לגור בתל אביב. הבנתם את ההבדל? מרכז תל אביב צעירים, באים מטבריה, באים מתל אביב, באים לא יודע מאיפה. באים הולכים. זה מרכז תל אביב. אני עובד עם משפחות. הם פה, זה אוכלוסייה אחרת, זה מקום אחר בנפש, ילדים. זה אנשים שעם ילדים, זה אנשים שבדרך כלל גם ממוקמים אחרת בעבודות שלהם. אמרתי לו, תשמע, גם בינינו, אני לא חושב שאתה עובד עם הקבוצת אנשים שהיא זאת שמה שנקרא משפיעה על המדינה. אולי תשפיע ואולי לא. סטודנטים, אני לא יודע. כל סטודנט הוא נהיה, זה, אני לא יודע מה הוא נהיה. אני יכול להגיד לך מה אחוז האנשים אצלנו שהם מנכ"לים, שהם זה, שזה מאוד מאוד גבוה. אוקיי? אני יודע שאני עובד עם אוכלוסייה מובחנת. נכון. עכשיו, רגע. עכשיו, מה הנקודה? וזה מחלוקת, עוד פעם, זה שאלה איך אתה מסתכל. אמרתי לו, תשמע, אני אגיד משהו, אתה יודע מה? בוא נעשה כבוד לחב"ד. פעם שאלו את הרבי, אמרו לו, תשמע, יש 2 שליחים, שמעתי את זה מהרב ברוד. מכירים את הרב ברוד? כן. שיחת השבוע. אז הוא אמר ככה, 2 שלוחים מגיעים לעיר. אחד מגיע לעיר, מניח תפילי, מקים, בא לבית כנסת, הופך להיות רב בית כנסת, נכון? מקים אחרי זה איזשהו תלמוד תורה, מקווה, שטייטל, נהיה לו מויסטויס, עושה עבודה. השני, מקווה, כן? השני מגיע לעיר, מניח תפילין, מכשיר מטבחים, מדליק נרות שבת, חלק נרות שבת, כזה. באים לעשות סיור בעיר. הראשון בא, מראה לך סיור, מראה לך בנה את זה, בנה את זה, בנה את זה. השני, מה הוא מראה לך? הנרות הודלקו,
המטבחים נראה אותו דבר, נכון, התפילין הונחו, אין לו מה להראות. שאלו את הרב מה יותר טוב, אמר, ברור שהשני בפער. אז אמרו לו למה? למה? זה וזה. אמר לא, אמר משהו אחר. אמר ככה, עדיף אחוז יהדות ל-99% מהיהודים, מאשר 99% יהדות לאחוז מהיהודים. הרבי מלובביץ'. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר ככה, עדיף שאנשים יהיה להם מגע עם הדבר הזה שנקרא יהדות. אני פוגש אלפי אנשים שאין להם חוויה יהודית אחת בכל החיים שלהם. אני רוצה לתת להם את החוויה אחת. שהוא ייכנס לבית כנסת ויגיד, וואו, שמע ישראל שלי, יום כיפור שלי, משהו, חתונה, משהו, בר מצווה, משהו שהוא יגיד שלי, נגע בי, אני פה. אין להם, עכשיו, אותו דבר אגב כשנכנסתי לבית ספר ללמד תנ"ך, מה מעניין אותי? שהם ידעו תנ"ך? לא מעניין אותי שהם ידעו תנ"ך. זה שהם לא יודעים מי זה אברהם, יצחק ויעקב, אותי זה לא מעניין. אני רוצה שיתרגשו מאברהם, יצחק ויעקב. הבנת את ההבדל? לא מעניין אותי ידע. לא מעניין אותי בכלל מה הידע שלהם. אני אחראי על ידע, על כמויות, מה אני משרד החינוך. אני רוצה שילד ייגע לו בנשמה. שהוא ישמע את השם יהודה המכבי בהמיה. זה מה שאני רוצה. עכשיו, זה לא יכול לקרות אם אתה לא מביא את הלב, אם אתה לא נוגע באנשים. עכשיו, הדבר הזה הוא בהגדרת מטרה. אם אתה בא ומגדיר, אני רוצה להחזיר בתשובה. אוקיי? אז מה עשית? קודם כל סגרת את כל הדלתות הממלכתיות. נכון? אני מחנך בבית ספר חילוני, רכז חברתי, מנהל בצפון תל אביב, תיכון, מנהל. נתנו לי לנהל תיכון בצפון תל אביב. אני רב בית כנסת, הם יודעים את זה, לא מסתיר מהם. חתן זוגות, לא יודע איך, אבל זה מתחיל מזה שהם יודעים שאני לא מחזיר אותם בתשובה. אני לא מחזיר אותם בתשובה, לא מנסה להחזיר אותם בתשובה. אני רוצה, הם יודעים שאני רוצה ששיעור תנ"ך יהיה פגז. שיעופו על השיעור תנ"ך, אבל גם על שיעור פיזיקה, ואין להם בעיה עם זה, תמיד, אין להם בעיה עם זה שהילד שלהם יאהב תנ"ך. אין להם בעיה עם זה. בפועל, בבית ספר שאני נמצא בו, אז כל הילדים יודעים תנ"ך, כל הילדים יודעים תנ"ך. בית ספר שאני לא נמצא בו, ואין בו, לא יצטרך, אין אף מחנכת. אתה יודע, היום בכל בית ספר חילוני בצפון תל אביב, עכשיו היה לי שיחה עם מנהלת עמוס עוז, תיכון, 2,000 תלמידים, על הים, בגוש הגדול, חדש. שנייה, אמרה לי, אירן, אתה יכול להביא לי מורה לתנ"ך לשנה הבאה? חטיבה עליונה. אין לי להביא לה. ביסודי אותו דבר, תביא לי מחנכת. אין לי. דתייה, דוסית כזאת וזה, תביא. אין לי. אשתי מורה בתיכון ברוטברג. מעולה, בטח שאני מכיר את רוטברג. מנהל, זה כאילו נשמע לי... נכון, אז לא יודע, נכון, אתה צודק, זה באמת שאלה. לא, זה סייעתא דשמיא. אבל זה שנתנו, אבל אשתך היא מחנכת ברוטברג. מעולה. אז זה מטורף. עכשיו, אשתך יכולה לספר מה היא עושה ברוטברג. מה עושה מחנכת דתייה בבית ספר? כמה יכולה לעשות? עכשיו, שתבין, בבית ספר חילוני היום לא לומדים תנ"ך. בכלל, כלום. הם לא יודעים מי זה אברהם, יצחק ויעקב. למה הם לא לומדים תנ"ך? אתם יודעים למה? מה הסיבה העיקרית שהם לא לומדים תנ"ך? הם לא יודעים ללמד בעצמם. זו הסיבה העיקרית. בסוף מורה, אף אחד לא יושב לה על הראש. אומרים תודה רבה שנכנסה לכיתה בכלל, בתל אביב. למה אף אחד לא רוצה להיות מחנכת? אז היא נכנסת כבר לכיתה, תלמדי מה שאת רוצה. אז מה היא רוצה? היא רוצה שההורים ירדו לה מהראש, על מה הם יושבים לה. הם לא אומרים לה לא תנ"ך. הם רק אומרים לה מה עם שפה, מה עם אנגלית, מה עם מתמטיקה. זה מה שהם הבנתם? זה כזה, זה מאוד פשוט, זה לא אידיאולוגיה. ואז אם יש לה עוד קצת זמן, אז תלמד מולדת, כי אולי את זה יודעת, יותר קל לה. היא לא מצליחה להסתדר עם התנ"ך, אין ספרים בתנ"ך לחילונים היום. משרד החינוך הוציא את כל הספרים בתקופת בנט, למה זה היה בנוי על קומיקס. אז מישהו אמר, איזה גאון אמר שזה לא רמה הקומיקס. אז הם הוציאו את הקומיקס ולא הכניסו משהו אחר. אז נשאר כלום. ספר תנ"ך, מורה חילוני לא יודע לפתוח אותו. הבנתם? אז איך הוא יכול ללמד תנ"ך? הוא לא יודע פרק כ"ב כ"ב, הוא כבר מתבלבל. עם הקוף כ"ט, הוא לא יודע איך לספור את העמודים. אז הבנתם? זה הכי פשוט. זה לא אידיאולוגיה, לא מישהו ישב על כיסא, בואו נחלן את כל ילדי ישראל. לא. אף דתייה לא רוצה לבוא ללמד, כי הם לא גרות באזור. אף דתי לא רוצה לבוא ללמד, כי הם לא גרים באזור.
אז אנחנו לא רק שאנחנו לא גרים בצפון תל אביב, אנחנו גם לא עובדים בצפון תל אביב, בחינוך. אז מה שקורה היום, קוראים מלא דברים טובים, באמת מדהים. לימדנו 150 ילדים לבר מצווה השנה, יש לי חברים שעוסקים, יגאל קליין, המזכ"ל של בני עקיבא, עבר לפני שנתיים, אשתו כבר מחנכת בתיכון החילוני, ומנהלת הזה, וגלעד בן דוד, יש לנו אנשים שעושים דברים מדהימים, אבל זה הכל טיפה בים, אפשר הרבה יותר, אבל בשביל זה צריך שאנשים ירצו לבוא לעשות, להיכנס למקומות שהם לא אזורי נוחות, זה מה שצריך לקרות, ולבוא בצניעות, כמו שאמרתי על החזרה בתשובה, וכל הגישה הזאת זה לא צניעות, ואף אחד לא רוצה לדבר איתך. אם אתה בא, אני אומר לך, תשמע, אני רוצה להחזיר אותך בשאלה, אתה רוצה לדבר איתי? אתה לא רוצה לדבר איתך, לא בא לך לדבר איתי, שואלים, תקשיב, אני רוצה להחזיר אותך בשאלה, ואת הילדים שלך, ואת הזה, לא רוצה לדבר איתך, טוב? אבל אני אומר לך, תשמע, אני באמת לא רוצה להחזיר אותם בתשובה. אני לא רוצה להחזיר אותם בתשובה, אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה להקשיב לך, ואני מוכן גם ללמוד ממך, ואני בטוח שיש בך טוב, שבי אין, בטוח. ככה למדתי אצל הרב זצ"ל. עכשיו אני רוצה גם להביא את שלי לפי מה שאתה רוצה. תנ"ך, אתה רוצה שהוא ידע? כן, למה לא? מעולה, אז אני למד תנ"ך. בר מצווה, אתה רוצה שהוא יעוף על הבר מצווה שלו? בטח, למה לא? שיהיה לו בר מצווה מדהימה, שידע ערן את כל המושגים, שידע מה זה שמע ישראל. הם לא קמים בבוקר, וואי, שמע ישראל, הבנתם? זה לא ככה. זה יש בקצה של הקצה, זה אפילו אני לא סופר את זה. זה הרוב המרכזי של החלק שהוא רחוק מאיתנו כביכול, יש לנו מלא מכנים משותפים איתם, רק צריך לבנות אותם. לבנות את הביחד. עכשיו אני אסיים דבר אחרון על המכינות. אני חושב שאנחנו חייבים פעם אחת לחשוף את המכינות, גם למה שקורה בתל אביב. וכשאני אומר תל אביב זה לא יכול להיות רק ראש יהודי, וזה כי זה אגף אחד. אני מדבר איתכם על, אגב, גם משפחות לא יכולות לגור במקומות כאלה יותר מדי. כמה אנשים גרים סביב ראש יהודי? תסתכלו על זה. זה מעט מאוד משפחות. משפחה יכולה לגור ברמת אביב 20 שנה. למה? כי זה שכונת מגורים. זה, הבנתם, נעים לגור. אתה כאילו בסיפור אתה, אבל אתה כאילו סיפרת לנו, ערן בתל אביב, וסיפרת לנו לחיילים שסורדים, מה אשתי עושה, כל הבעיות כן. שהן אמיתיות. נכון, אז רגע, אני רק אגיד כאילו, אז אני רק אומר בשורה התחתונה. אנחנו היום הקמנו קהילה, יש לה תנאי קבלה מאוד קשוחים. מי שרוצה, יתקבל. בסדר, זה הקהילה שלנו. 10,000 שקל שכר דירה. זה, אני לא עשיתי את התנאי הזה. זה כבר לא. זה, תשמע, כל יהודי יש לו את המסירות נפש. אנחנו, שאומרים לי, תשמע איזה מסירות נפש. אני אומר, זה לא נעים לי להגיד את המילה מסירות נפש על בן אדם שגר צפוני ברמת אביב, אחי. אבל בכל מאודיך, אחי. בכל מאודיך קיימתי, זרקתי את כל הכסף, זה כן. אבל בכל נפשך, אני לא נעים לי להגיד, אוקיי. אז יש לנו היום סדר גודל של פחות או יותר 25 משפחות שעסוקות בעשייה כזאת או אחרת, בכל מיני סגנונות. ההוא אדריכל והלא נוח והוא זה, לא אכפת לי למה אנשים באים. כל אחד נותן את חלקו ונותן את זה, וכל אחד עושה את שלו, וגם זה לא גוף שכולם, הם לא עובדים שלי, הבנתם? אלא אנחנו משתדלים לתת לאנשים מצע, כמה שיותר לתת להם אפשרויות, יש לך איזו יוזמה, אני אנסה לעזור לך, כן, להצליח ביוזמה שלך, פחות ארגון, לא ארגון, יש עמותה, נכון, כי אם נקמנו מעון, אז מעון צריך לנהל אותו עם עמותה, ואז מהמעון נהיה גן, וגם מה זה נהיה? זה הכל מאבקים, אבל בסוף נהיה גן, מהגן, בית ספר צמח, ברוך השם, בני עקיבא צמח, אז היום יש ברמת אביב באמת תשתית, ויש בתי כנסת בכל תת שכונה, ויש לנו רבני בתי כנסת, ויש תשתית. אתה בא לגור, יש לך קהילה קטנה, יש לך הילדים שלך חברים, אתה כבר לא לבד, כן, הילדים שלי הגדולים לא היה להם חברים, הקטנים כבר יש להם חברים, זה גם סצנה מעניינת, זה כאילו בני עקיבא, ילדים כמו זה, דוסים וזה וזה, וילדים שבאים מכניסים את הטלפון, כי הם הגיעו מהמשפחות המסורתיות שהצטרפו למעון ולגן ולבית ספר, ומכניסים את הטלפון בשבת פנימה, באים הקורקינט, שמים אותו בצד, מכבדים מה שנקרא, ונכנסים פנימה. אז יש כאילו אתגרים ואירוע, אבל זה נורא נורא מרגש אגב בעיניי, כן? דברים מאוד מאוד טובים קורים. אז יש איזושהי תשתית, ואנשים לאט לאט יותר, אני שנה הבאה בעזרת השם מקווה שנקים כפר סטודנטים פעם ראשונה, אז אנחנו נגדיל קצת את כמות המשפחות הצעירות.
הילדים שלנו, קודם כל, הם באמת חושבים, שנאו אותנו בהתחלה ממש. הבן שלי הבכור, זוכר בשנה הראשונה, בכה ממש, איזה בחנוכה אחד הוא נשבר, אמר, רק את עם ישראל אתם אוהבים ואותי אתם לא אוהבים. כזה, שבר לנו את הלב. היום אחרי, אתה יודע, 18 שנה וזה, מתים על תל אביב וזה וזה, חושבים שזה מדהים ומעולה לפעמים, אתה יודע, זה לא שהם דווקא בכך רוצים לגור, הם כאילו, יש לי בת בית תקוע וזה, והם חולמים על רמת הגולן וכאלה, אבל הם חושבים שזה חלק מאירוע משמעותי, והם כולם בסופו של דבר כאלה אחרת. אני מסתכל על זה בסוף, ברמת ילדים, לא עלינו, מדבר על כלל המשפחות, אין לנו שום שיטה שכל הילדים שלנו יצאו כמונו, אין בה. נכון, אין לנו שום שיטה שכל הילדים שלנו יצאו כמו שאנחנו רוצים, מסכימים איתי? אוקיי, בשום יישוב, אבל באחוזים זה הכי גבוה באמת, אנשים שגרים בקהילות משימתיות, שהילדים ממשיכים את הדרך של ההורים. באחוזים, לא מוחלט. הכי רוצים להמשיך את הקו ואת האוקיי, אני חושב שאנשים שגדלים בבית, קודם כל הם לא מסונברים מחילוניות, הם לא חושבים שאתה חילונים, יש איזה אור גדול ווואלה איזה מדהים, זה כמו שילד ביישוב לפעמים מפנטז, בטח שמה עושים מה שרוצים וחיים את החלום, הם לא חושבים ככה, וגם הם באמת גדלים על איזשהו מסירות נפש על יהדות, אז קשה להוציא את זה מהם, זה לא 100% ולא תמיד כמו שאני רוצה, אבל בסך הכל אני רואה שהם, עוד פעם, בהכללה, כלל המשפחות, ברוך השם, אתה שאלת שאלה שלא עניתי? כי כאילו, פרנסה, זה, אני, באמת, כאילו, אני לא יודע, אני אומר לך, זה הזיה, אבל מה שאני אומר לך, אבל הקדוש ברוך הוא שולח שפע וקשה, באמת, לא יודע להסביר את זה. זה ברסלבר, אחי, זה, יאללה חברים. תביאו את המכינות לשבת, שבת שיעור. להביא אותך למכינה בין עובדים? כן, אבל